תרגיל 8. תרגיל 8 נתונה מקבילית DEFB שאורך צלעותיה הם BD 40 סנטימטר. בואו נראה מה זה BD. זה 40 סנטימטר, אני מקווה ש-40 יצא ברור. תקן אותו. 40. DE 90 סנטימטר. A נמצאת על המשך הצלע BD. ו-C נמצאת על המשך BF. מאוד חשוב, תשים לב, אני ראיתי באחד התרגילים הקודמים, שכחתי אפילו יחידות מידה. הוספתי את זה אחר כך לתשובות, אבל בהקלטה זה לא היה. אז תשים לב תמיד שאני כותב יחידות מידה, אם צריך, כן. השאר AC עובר דרך E. אוקיי, לפי הציון. נסמן AD שווה ל-X. העזר בדמיון משולשים, והבא באמצעות X את הקטע FC. בסדר? אז אני אומר קודם כל, אם זה 90, אז גם זה 90. אני אכתוב את זה BF שווה ל-DE שווה ל-90 סנטימטר. ואני אגיד גם על הדרך ש-EF שווה ל-BD. FBD שווה ל-40 סנטימטר. אז אני יודע שזה 40 וזה גם 90, ומאוד חשוב לתעד את הדבר הזה. בסדר? עכשיו, העזר בדמיון משולשים. אז קודם כל אני אנמק שהמשולש הזה והמשולש הגדול, נכון? הם דומים. הסכים איתי? כן. למה אבל הם דומים? הם זווית C, זווית משותפת. יפה, זווית C, זווית משותפת. ואני אקח סגול. הזווית הזאת, נניח. לזה. אני אישית הייתי עושה משפט טלס, אני לא יודע למה הם הציעו דמיון משולשים, הם שיעשו מה שהם רוצים, הייתי אומר זה מקביל לזה, ואז זה חלקי כל זה, שווה לזה חלקי כל זה. הסכים איתי? מקובל עליך שנעשה ככה? הם כתבו העזר, אני לא יודע אם אתה רוצה להוכיח את זה, טלס זה סוג של דמיון משולשים, גם כן הוא נעזר בזה. נכתוב לפי משפט טלס מורחב, FC. הבנתי למה הם רוצים דמיון משולשים. פספוס שלי. אני אזיז קצת אחורה. הם לא רוצים את הטלסים. גם, בוא תראה מה קורה. מחקתי עכשיו עוד משהו? זווית. זווית? אוקיי, הזווית הזאת שווה לזו, ששווה לזו אבל. ואז אתה יכול לעשות משהו יותר קל, דמיון בין שני אלה. בסדר? אז בוא נכתוב את זה. זווית C שווה לזווית C וזווית CFE שווה לזווית, אפילו לא צריך את CFE, יש זווית יותר נחמדה, הזווית הזאת עדיפה, אתה רואה? זאת שווה לזאת בלי בעיה, מסכים איתי? זווית CEF שווה לזווית EAD. נכון? אלה זוויות מתאימות, שוות בין מקבילים, וזה זווית משותפת. לא, כאן שיניתי את זה. זווית C, רגע נמחק. זו זווית, זווית C שווה לזווית הזו, נכון? זווית C שווה לזווית AED, גם כן זווית מתאימה, בין מקבילים. עשיתי את זה קצת צפוף כי התחלתי לא נכון, והנה אתה רואה עכשיו כאילו תוך כדי התרגיל אתה מתחיל לראות את הדברים אחרת. אז אוקיי, עכשיו אין לי בעיה, אני אומר מכאן נובע, מכאן נובע שמשולש CEF דומה למשולש EAD. מאוד חשוב הסדר גם, EAD. מסכים איתי? אני אומר לפי זווית זווית.
משפט דמיון זווית, זווית יותר מנויק. בסדר? הוכחנו את הדבר הזה, ועכשיו מה שאני רואה זה כזה דבר, ש-CF חלקי DE, נסמן לך את זה ככה, אני אוהב להדגיש, אתה רואה, CF ו-ED, CF חלקי ED, שווה, מה עוד יש לנו? יש לנו את EF ו-AD, נכון? EF ו-AD, אז זה שווה ל-EF חלקי AD, זה יחס הדמיון. עד כאן פרוצדורה קבועה, בסדר? הוכחנו דמיון, בנינו כאן את הפרופורציה, העדפתי לעשות את זה ולא את הטלס, הטלס היה קצת יותר ארוך, זה חלקי כל זה שווה לזה חלקי כל זה, אז אמרתי כנראה שהם צודקים, אתה רואה זה שני משולשים קטנים, זה לא כזה בעיה. אז בואו נראה CF למה שווה, CF, אנחנו לא יודעים, אנחנו מחפשים אותו, ED למה שווה, ED ל-90, אז בואו נכתוב, CF חלקי 90 שווה ל, מה זה EF ו-AD? EF זה 40 ו-AD זה X. 40 חלקי X. הסכים איתי? פה כל מה שאני עושה, אני עושה 90 כפול 90, זה הולך למעלה. יש כאלה עושים כפל באלכסון ואז מחלקים, אם אתה רוצה ונוח לך תעשה, אני לא רוצה להתברבר עם זה. 3600 חלקי X. זה יוצא לי CF. בסדר? זה לא המהות של התרגיל בכלל, כאן זה רק סעיף עזר. עזרו לנו למצוא את FC. עכשיו בבית אומרים לך, מצא את X שעבורו סכום הצלעות AB, AB כל זה, ו-BC הוא מינימלי. פה עכשיו מתחיל התרגיל, כאילו יש לנו חקירה. בית. נגדיר פונקציית סכום. אז יש לי f של x, ואני מגדיר אותה כאמור לי ab ו-bc. ab ועוד bc. ab למה שווה? ab זה הדבר הזה, זה 40 ועוד x. נכון? עקוב אחרי שאני לא טועה. ו-bc זה 90 ועוד מה שמגילינו עכשיו, תכף אני זכר מה זה. 3600 חלקי x, נכון? זוכר? כן. נבדוק. סעיף עזר. זה. עכשיו אני יודע שבסך הכל יוצא לי ש-F של X שווה ל-40 ועוד 90 זה 130, ועוד X ועוד 3600 חלקי X. בסדר עד כאן? עכשיו כדי למצוא מינימום אני בעצם גוזר ומשווה ל-0. אז אני רושם. נגזור ונשווה לאפס. F טאג של X שווה, נגזרת של 130 נפל, נגזרת של X 1, נגזרת של זה, אתה זוכר איך גוזרים את זה בקיצור? אני אזכיר לך, הנוסחה שמופיעה אפילו לשלוש יחידות זה 1 חלקי X, אם אתה גוזר זה מינוס 1 חלקי X בריבוע. אתה תמיד יכול לעשות את זה גם כמנה, אבל הרעיון הוא שיש לך, אם יש לך סתם חלקי X פשוט, תזכור, אתה הופך סימן, רושם את ה-3600 חלקי המחנה בריבוע, בדיוק. את זה אנחנו משווים ל-0. אוקיי? אז יוצא לי ש-X בריבוע צריך להיות שווה ל-3600. קצת חיפפתי, זה זז לכאן, כופלים ב-X בריבוע, בסדר? שאני אכתוב את זה, 1 שווה 3600 חלקי x בריבוע, כפלתי, ואז זה זה, בסדר? ואז אני עושה שורש. אז x שווה 60, אני לא כותב מינוס, כי זה אורך, 60 סנטימטר. זה כאילו הערך החשוד, אני לא אשכח הפעם לכתוב סנטימטר, אני נוטה לשכוח מדי פעם. 60 סנטימטר. איך אני מוכיח שזה המינימום? או שאני מציב נקודה לפני נקודה אחרי, זה אופציה. או נגזרת שנייה. מה אתה מעדיף? נגזרת שנייה. אוקיי, נגזרת שנייה.
קח צבע. את הגיים, נכון? נקבע, כן. את סוג הקיצון בעזרת נגזרת שנייה. אז F תגיים של X שווה. נגזרת של 1 נפל. איך אני גוזר את זה? דמיין את המינוס למעלה, ואז נגזור לאט לאט, נגזרת של מנה. הנגזרת של המונה זה 0 פחות המונה. זה מינוס 3600, אז זה הופך לפלוס 3600. כפול הנגזרת של המכנה. שים לב, אני גוזר כאילו זה מנה שלמה. חלקי המכנה בריבוע. קפת אחריי? טכנית הדבר הזה לא יותר מדי מעניין אותי, אפשר לצמצם כאן, זה 7200 חלקי x בשלישית. הרעיון הוא שאם אתה תציב עכשיו 60, אז יצא לך 7200 חלקי 60 בשלישית, שזה ביטוי שגדול מ-0. אם הנגזרת השנייה חיובית, אז אני יודע שהיא קיורה כלפי מעלה, ואז זה מינימום. אז מצאתי את ה-x. ובג' שואלים אותי מה הסכום הזה. למה הסכום שווה? אז אני אומר, בוא נעשה כאן את ג' ג' נציב x שווה 60. אז f של 60 מציב את זה פה, אז יוצא לי 130 ועוד 60 ועוד 3600 חלקי 60, שזה יוצא לי 130 ועוד 60 ועוד 60. סך הכל, יצא סך הכל 250. אז אני אומר, נכתוב בצבע אחר, הסכום המינימלי של הצלעות הללו הוא 250 סנטימטרים. זו התשובה שלי. בסדר? נראה לך מובן, שים לב שכמה כדאי לבחור את התרגיל הזה בבגרות. בעיית קיצון. 12 דקות עם ההסברים שהבאתי לך, פטור. אני בדרך כלל ניגש תמיד לשאלות האלה. כי אתה רואה, ביחס לאחרות, עדיף את הבעיות קיצון, רק צריך להבין מה עושים פה.